שלום לכולם, זה מייק אמתי עם וידאו על העיצוב הלקים. אז מי שלא מכיר, אני עושה וידאו עם לכל מיני דברים, הרבה לגומיות. עכשיו בדיוק העליתי את הדובי המיוחד הזה, דובי עם זהב וריץ' ראץ', אוקיי? ועוד כל מיני סרטונים על בובות ואספנות ופימומים מזמן ועל פאנלים לפעמים של אייפונים, של גלקסי, אייפונים וכולי, כל מיני רעיונות. עכשיו אני ככה קצת עובדת על העיצוב לקים, נכנסתי לזה קצת. אני רוצה גם לפתח את זה למעבר, לסדנאות ואולי המהולדת כזה מגניב לילדות, וגם לכיף למבוגרים. אז קודם כל הזמנתי כל מיני דברים מאיביי ואני ככה עובדת על עיצובים. זה היה הראשון שלי ואני משתכללת. הראשון שלי שעשיתי כאן אשו אלוקיטי וקאפקייקס, האחייניות שלי מאוד אוהבות את זה, אבטיח, אבל זה קצת נדוש, כל מיני כאלה עיצובים יפים בצורות האלה. זה באמת וואו, שנייה. מי שלא מכיר, יש לי כלב וחתול שעושים לי הרבה בלגן, סליחה, פה במקרה הזה. אז זה באמת התבנית הראשונה שלי ורואים שזה ראשון לפי דעתי. אחר כך זה קצת, זה תבנית שהשקעתי ממש. קודם כל אפשר לראות את העיצוב שעכשיו אני נמצאת עם הלק. לצערי הרב הציפורניים שלי נשברו, זה ציפורניים שלי, אוקיי? הם נשברו לי רובם כי התעסקתי איתם קצת יותר מדי ומאוד מאוד דרקות. אז יש לי פה כמה עיצובים. הזהב הזה ומה שיש לי על הציפורניים זה מדבקה, אוקיי? מדבקות שהזמנתי מאיביי, ואני גם עכשיו הזמנתי עוד המון מדבקות. הגיעו לי גם מדבקות גולגולת. איפה זה? מדבקות. גולגולת, זה המדבקות. יש לי כבר, והגיע לזה. לא הבנתי כל כך איך לשים את זה, אבל עכשיו הבנתי. זה הגיע כזה קטן, חשבתי שזה יגיע יותר. הזמנתי עוד המון סוגי מדבקות ופרחים ועוד מכסף, וגם של ריץ' ראץ', ששמים כאילו ריץ' ראץ', כל מיני דברים נחמדים. פה יש לי כל מיני עיצובים, פה קניתי גם לק מיוחד, הוא קצת יקר, שעושה מט. זה, אתם עושים משהו וזה עושה מט, אני לא יודעת אם אפשר לראות פה, רגע פוקוס, שפה יש חצי מט, חצי מבריק, וגם פה, זה קצת יצא לי לא טוב, אבל אני צריכה כי בטעות, לא משנה, עשיתי עליו איזה טעות. זה חמוד חתול כזה. זה עם הפסים, הזמנתי חבילה, ממש, זה עולה גרושים, חבילה ענקית עם מלא מלא צבעים. בארץ אחד כזה עולה 10 שקל וכל זה עלה לי פחות. כל זה. כמה עיצובים, אוי, הנה הרסתי. באתי להדגים על זה וכרגע נגעתי בזה וזה עוד היה רך. נורא קשה לעשות שזה כל כך קרוב אחד לשני, לפעמים זה מפריע, אבל לא נורא. מה שאהבתי פה, יש פה באמת עיצובים, יש פה את הסטייל הזה. ועכשיו, מבחינת צבעים אפשר להחליף צבעים לכל עיצוב. יש את החמניות ויש את זה, יש את הקווים פרחים, זה על כחול, זה על שחור עם זהב. כל אלה, הסדרה הזאת של השושנים, זה אני ציירתי, זה לא מדבקה. זה ממש ממש לא קשה לעשות את זה. וזה ככה דברים עדינים, זה עוד שושנים על גוון כחול. זהו, אני חושבת שזה מאוד יפה להתחלה. זה כמובן רגיל לצבעים. זהו, אני צריכה לקנות עוד כזה, זה יותר נוח לי לעשות. מה שכן, גם אפשר לחתוך את זה. בהתחלה חשבתי שזה של מדביקים, אבל לא, זה באמת של מודלים של לנסות כל מיני עיצובים. ואתם רואים, חלק הם עגולים וחלק חתכתי. שאפשר לחתוך, אבל ממש לשייף את זה ולנסות כל מיני. אז זהו, זה הרעיון פה. עכשיו אני רוצה להראות לכם, רציתי להראות לכם, יש לי כאן את כל החוטים הדקים האלה שהגיעו, שאפשר לעשות איתם המון המון דברים יפים ועדינים, וזה גם לפעמים שאני עושה ואז אני מוציאה וזה עושה לי קווים ישרים כמו כאן. סקאי! שוב סליחה עם הכלב הזה.
זהו, תראי פה, זה גם ניסיון. עכשיו, כמה שאני מנסה לעשות פה מדויק, זה אף פעם לא יהיה ממש מדויק, לפעמים דווקא על הציפורניים האמיתיות זה יוצא הרבה יותר טוב. אבל זה בעיקר גם לי תזכורת של כל מיני רעיונות ושינוי. מה עוד רציתי להגיד על זה? זהו, הגיעו לי המכחולים ועוד כל מיני ציוד מגניב. ועוד כל מיני אלמנטים שקניתי ככה שקשורים לזה. אז בואו נעשה איזה דוגמה מגניבה, אוקיי? אני לוקחת אדום. אני עושה שושנה אחת גדולה פשוט. שזה יותר ברור. במקום שושנות קטנות. זה פשוט יצא לי הרבה. אוקיי. מעולה. זה קצת על ורוד, אז פחות רואים את זה. אוקיי, זה ככה. עליה, נהיה פה חושך פתאום ולא שמתי לב. אוי, זה צילם עד עכשיו? אוי, זה בלגן. טוב, בטעות זה צילם עד עכשיו. אני חיכיתי שיתייבש. אוי, יש מסרי, מה זה? דפיקות. אוקיי. קאט. אוקיי, ממשיכים. בטעות זה צילם לי מלא. שם הירוק הזה. אפשר לשחק עם הגוונים. אני עושה הכל גדול, אבל אותו דבר עושים גם קטן. עכשיו בדרך כלל זה הוא בא לפה, ואנחנו נעשה אחד פה ואחד פה. עכשיו כששמים את הלק, לא צריכים על כל הציפורניים לעשות שושנים. אפשר שיהיה גוונים בסטייל, ושתיים או שלוש שושנים, אולי שתי שושנים, איפה שיש ציפורן גדולה ורחבה, בבוין, כן, בבוין, אפשר שזה שתיים, שלוש שושנים, והשאר בגוונים. אפשר לעשות נקודות, אפשר לעשות כל מיני דברים טיפה טיפה שונים. עכשיו קצת כאלה. ככה בעדינות, בעדינות.
איפה זה המצלמה ברכה לי? אוקיי, לאט לאט אפשר לשים גוונים ולשכלל את זה. איפה הציטון שלי? נעלם? כן? קצת נעלם. עכשיו אם יש לכם לק ביד, מאוד מאוד מומלץ לעבוד עם כפפות. בכלל זה נוח, פחות מתלכלכים, לא תמיד אני שמה, אבל כרגע. טיפ טיפה. הציטון. קוט המכחול. יופי. עכשיו, אחר כך נמשיך עם הירוקים, נסדר טיפה. אפשר לשים קצת גוון כזה גם של ירוק, להפוך את זה ליותר כזה עדין. קצת לשחק. ככה על זה. שייתן איזה תחושה של שושנה. שיש שתי גוונים. אפשר לשים נקודות, אפשר לשים כל מיני קשקושים על זה. עכשיו, החלק הכי הכי חשוב זה השושנה. לא נורא אם טועים. אפשר תמיד לשפץ, לתקן. לוקחים לבן. אני אוהבת לשים על הנייר פרגמנט. בצורה הזאת. לוקחת הלבן. ומתחילים מבפנים לבחוץ. מקווה שזה לא יעשה לי כמו קודם. עושים נקודה, ממנה מוציאים קו ובסיבובים בעדינות, סיבובים כאלה קצת עקומים אפילו. אוקיי, משהו כזה, סבבה, לא צריך להגזים. נו, שכל שנייה נדבק לי. אפשר אולי עוד אחד פה בצד. ככה לא יותר מדי. אם טיפה רוצים לשנות, מרגישים שזה לא זה, אפשר ככה טיפ טיפה אדום ולסדר עם אדום. במקרה שלי אני חושבת שזה יצא סבבה, אבל במקרה רוצים, לוקחים נקודה אדום. אם במקרה לוקחים טיפה אדום ואפשר קצת לשפץ פה. אם אנחנו מרגישים שקצת רוצים לסדר. בעדינות. לעשות אותו דבר רק עם אדום. זהו. ככה יכול להיות סבבה לגמרי. והשושנה שלנו כמעט מוכנה. זה פחות או יותר. מקווה שאהבתם. רוצים עוד קצת עם... ממש כמו צביעה. אתם רואים פה קצת. כמה קווים קטנים כאלה. בזהירות. באמת צריך מכחול ממש טוב בשביל זה. זהו, המוסיף קוריאה אומרים. איפה זה? ברח לי.
עכשיו אפשר לעשות איזה מין נקודות, אפשר להוסיף קצת, לסדר עוד קצת את העלים, כמו שראיתם פה, יש פה כל מיני נגיעות ככה שעשיתי. פוקוס. תראו את הכחולים על הלבן. מאוד יפה. אפשר אולי באמת קצת עם הירוק הזה לגעת. יש לי גם ירוק כהה, אולי זה ייתן אפקט יפה. אני מרגישה שקצת אוקיי, אתם רואים נותן, לא יודעת כמה אפשר לראות את זה במצלמה, שנייה, הכלב שלי שוב נובח, כל דבר מדליק אותו. רוב מי שמכיר את הערוץ שלי מכיר את הכלב, אבל אם במקרה אתם חדשים, זה מה שאני מתכוונת. סקאי לא. זהו, זה עכשיו עשה את זה הרבה יותר חי. לא צריך להגזים, זה ציפורן. זה עבודו שזה יפה, אבל לא צריך גם להגזים. מחכים שיתייבש ושמים לק השקופה או סילר בלי מכונה שייתן את הברק היפה של זה. זהו, מקווה שאהבתם. תודה. לאט לאט אני משתכללת עם הסרטונים שקשורים לנושא של עיצוב ציפורניים. ביי לכולם. רגע, באמת לפני הביי, אני כן רוצה להראות לכם איך זה יפה עם הברק, איפה זה ברח לי? הנה, בוא נחכה. נחכה טיפ-טיפה. אני רוצה להראות לכם, וגם שיש לי את הספרי הזה שהוא לא רע בכלל. הספרי הזה, שהוא ממש מייבש טוב. אפשר לשים אותו גם אחרי על הסיל, גם אחרי. נשים טיפה, ואז אפשר גם אחר כך לשים טיפה. נחכה, ונשים את השקוף. נשים כמות טובה, מקווה שזה כבר יבש, קצת חוששת, מקווה טובה, כן, זה בסדר. אוי, לא רואים מה אני עושה. כששמים את החלק הזה, זה נותן איזה ברק מקסים. זהו. שוב, ביי מייקמתי.